חושב שבני יהודה תרצה להשאיר לבעל בית החדש. רגע, רגע, בוא נראה את פלקושנקו, לוקח את הביתה בימין! איזה שער גדול! גבירותיי ורבותיי, תכירו את הילד בן ה-18, מקסים פלקושנקו! פעם אחת הוא מבשל ברגל ימין, ופעם שנייה הוא יורה עם החיצון לפינה הרחוקה. גם עם ימין. איזה ילד גדל כאן. גם עם ימין, שחקן, תשמע, נכון שזה המשחק הראשון שלו, ועכשיו אנחנו נדבר עליו, אבל אתה רואה מתחילת המשחק, ראינו שיש לנו כל נגיעה שלו זה קסם. כל מסירה שלו זה כמו סרגל, והזכרנו אותו והשווינו אותו לאורי מלמיליאן ולבן אילם, השחקנים הגדולים האלה. תשמע, במשחק הראשון לבשל שער כזה יפה ומדהים ולפקיע שער מזווית